שלום לכם ותודה שחזרתם אליי. בפרק הקודם ראינו שדות סופיים עם 2 איברים, עם 3 איברים, ותהינו איך אפשר להגדיר שדות סופיים עם כמות סופית של איברים. בסוגיה הזו נעסוק היום. אז בואו נתחיל. נסתכל על הקבוצה הסופית ZN. מי זו ZN? זה כל המספרים 0, 1, 2 עד N-1. שימו לב, הם כולם מספרים שלמים. נכון, כמעט כולם טבעיים, אבל יש לנו גם את 0, ולכן זה ZN ולא N גדול של המספרים הטבעיים. 0, 1, 2 עד N-1 זו קבוצה סופית שיש בה N איברים. ה-N שלי צריך להיות גדול מ-1. אנחנו רוצים לפחות 2 איברים. N גדול מ-1 זה אומר 2, 3, 4 וכן הלאה. ומה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים להגדיר בקבוצה ZN חיבור וכפל לקבלת שדה סופי עם N איברים. בואו נראה איך נעשה את זה. ברור לנו שחיבור וכפל רגילים לא יעבדו כאן. למה? כי מאוד מהר נברח מהקבוצה. נניח ש-N שווה 3, אני אקח את 0, 1, 2, אם אני אקח את 2 ועוד 1 ואחבר רגיל ויקבל 3, כבר ברחתי מהקבוצה, לא יהיה לי סגירות. לכן צריך להגדיר את הפעולות בצורה אחרת. איך נעשה את זה? הנה הפטנט. אנחנו נבצע את החשבון הרגיל, כלומר, 2 ועוד 3, 5 ועוד 7, 7 כפול 8, חשבון רגיל לחלוטין. אבל כשאנחנו נמצאים ב-ZN, אנחנו נרשום את התוצאה שמתקבלת, כשלוקחים את התוצאה ומחלקים ב-N, נרשום את השארית. כלומר, אנחנו נעשה חשבון רגיל ונרשום את השארית שמתקבלת מחילוק התוצאה ב-N. למה? כי כשאנחנו לוקחים מספר ומחלקים ב-N, השארית נעה בין 0 ל-N-1. אם אני אקח מספר 17, ואחלק אותו ב5, מה תהיה השארית חלוקה? איזשהו מספר בין 0 ל-4. במקרה של 17 למשל, השארית היא 2. לכן מובטח לי שאם אני רושמת רק את השארית, יהיה לי איזשהו מספר בין 0 ל-n-1. לפחות את הסגירות קיבלנו. אבל זה כמובן לא יספיק, צריך לבדוק שכל 11 התכונות של השדה מתקיימות. לחשבון הזה, כשאנחנו רושמים שארית חלוקה ב-n, אנחנו קוראים לזה חשבון מודולו n. יהיה לנו חיבור מודולו n ויהיה לנו כפל מודולו n. למה? כי אלה הפעולות שאנחנו משתמשים בשדה, חיבור וכפל. אז בואו נראה דוגמה. אנחנו ניקח את Z3, כלומר 0, 1 ו-2, ובואו נבנה ביחד את הלוחות, את לוח החיבור מודולו n ולוח הכפל מודולו n. בואו נלך לעשות את זה. אז בואו נבנה ביחד את הלוחות. זה יהיה לוח החיבור וזה יהיה לוח הכפל. המספרים שלנו הם 0, 1 ו-2, וכמו שלמדנו לעשות בלוחות פעולה, נרשום אותם בכותרות. 0, 1 ו-2, 0, 1 ו-2. עכשיו אנחנו צריכים לחבר ולרשום את השארית חלוקה ב3. כשאנחנו מחברים 0 למספר, שום דבר לא משתנה. לכן יש לי כאן 0 ועוד 0 זה 0, 0 ועוד 1 זה 1, 0 ועוד 2 זה 2. ואותו דבר קורה בעמודה. עכשיו אני עושה 1 ועוד 1 זה 2. כשלוקחים את 2 ומחלקים ב3, מקבלים מנה שהיא 0 ושארית שהיא 2. לכן פה יש לי 2. 1 ועוד 2 זה 3. כשלוקחים את 3 ומחלקים ב3, מקבלים מנה 1, לא מעניין אותנו, והשארית היא 0. לכן 1 ועוד 2 יהיה 0. 2 ועוד 1, שוב זה 3. 3 מחלקים ב3, השארית היא 0. רושמים פה 0. 2 ועוד 2 זה 4. כשמחלקים את 4 ב3, לא מעניין אותנו המנה, רק השארית. מה תהיה השארית? 1. אז נרשום פה 1. עכשיו נעשה את אותו דבר עם כפל. 0, 1 ו-2, 0, 1 ו-2. אנחנו רוצים לבנות שדה. כשכופלים ב-0 משהו בשדה, תמיד נקבל 0. ולכן 0 כפול כל דבר נותן 0. את השורה הזו ממלאים מהר. וגם את העמודה. עכשיו נתחיל לעשות את החשבון. 1 כפול 1 זה 1. 1 כפול 2 נותן 2. 2 כפול 1 זה גם 2. לעומת זאת 2 כפול 2 זה 4. 4 מחלקים ב3, מה השארית? 1.
זהו, הנה הלוח שלנו. דבר אחד בולט מאוד מהר. יש לנו פה סגירות. כל התוצאות שכתובות לנו פה, בדיוק כמו שצפינו, נמצאות בקבוצה 0, 1, 2. אז הסגירות כבר מובטחת. אתם כבר יכולים גם לראות בלוחות את שאר התכונות, אבל על זה נעבור עכשיו ביחד. אז הנה הלוחות שבנינו, בואו נעשה דוגמה ונראה שאנחנו גם יודעים להשתמש בלוחות. נחשב את התרגיל 2 ועוד 2 כפול 1 ועוד 1. תזכרו, סדר פעולות החשבון הוא כמו הסדר שאנחנו מכירים. קודם סוגריים, אחרי זה כפל שקודם לחיבור. אז בואו נעשה את החשבון. דבר ראשון עושים את הסוגריים, 1 ועוד 1, הולכים ללוח של החיבור, 1 ועוד 1 זה 2. ולכן יש לי 2 ועוד 2 כפול 2. עכשיו אני עושה את הכפל, 2 כפול 2 לפי הלוח, 2 כפול 2 זה 1. אז אני אקבל 2 ועוד 1, הולכים ללוח של החיבור, 2 ועוד 1 זה 0. והנה יצא לנו 0. טוב, כמובן שלא צריך את הלוחות בשביל לעשות את החשבונות. אנחנו יכולים לעשות את החשבון בראש, רק לזכור, תמיד לרשום בסוף רק את שארית החלוקה ב-n. איך אנחנו מסמנים את זה שהחשבון שלנו הוא קצת מוזר? כי אם מישהו יראה שאני אכתוב 1 ועוד 1 שווה 2 ו1 ועוד 2 שווה 0, זה יראה קצת מוזר. אז אנחנו צריכים סימן מיוחד לפעולות האלה. והנה איך אנחנו מסמנים את זה. A מוד n, או כפל עם עיגול ו-n למטה, חיבור עם עיגול ו-n למטה, זה אומר, זה לא החיבור הרגיל, זה חיבור מודולו n. זה לא נקודה של כפל רגילה, זה כפל מודולו n. או פשוט עושים חשבון רגיל וכותבים ליד מוד n. עוד דרך לכתוב, במקום שווה, שלא יגידו לנו ש1 ועוד 2 זה 0, שווה 0 זה מוזר, במקום לכתוב שווה, אנחנו שמים 3 קווים. זה נקרא שקילות. או בשפה אחרת, קונגורנציה, אבל לשם לא נדבר. אז יש לנו שקילות מודולו n, או קונגורנציה מודולו n, או שלפעמים כותבים את המודולו למטה. או ליד או למטה. עכשיו יש לנו את הסימנים ואנחנו יכולים לעבוד. בואו נעשה כמה דוגמאות. 30 מוד 7. השתמשתי בסימון הזה, A מוד N. 30 מוד 7, לוקחים את 30, מחלקים ב7, מקבלים שארית 2. יש לנו מנה, תזכרו המנה לא מעניינת אותנו, רק השארית. אפשר לכתוב את אותו דבר, 30 שווה עם 3 קווים 7 קטן למטה, שאומר שווה מודולו 7 ל-2. הנה תרגיל מסובך, אין לנו את הלוחות, לא הכנו לוחות, אנחנו נעשה את החשבונות בראש. שימו לב, יש לי פה עוד פעם שילוב של חיבור וכפל. אנחנו עושים קודם את הכפל. 4 כפול 5 זה 20. 20 מודולו 7, 14 יש לנו שארית 6. הנה ה-6. לכן נשאר לנו 3 ועוד, התוצאה כאן שהיא 6. 3 ועוד מודולו 7, 6. 3 ועוד 6 זה 9. כשמחלקים את 9 ב-7, מה השארית? 2. לכן כתבנו את התשובה הסופית שהיא 2. זה בהתחלה קצת מסובך, בסוף מתרגלים. אתם יודעים מה הדבר הכי כיפי כאן? כל הזמן עובדים עם מספרים קטנים. איזה כיף לנו. 4 ועוד 5 שווה 3, אבל מודולו 6. אז הנה עכשיו כתבנו את התרגיל עם הסימון מוד 6. 4 כפול 2 שווה ל-0 מוד 8. כי יש לנו 4 כפול 2 זה 8, מחלקים ב-8, השארית היא 0. והנה עוד פעם תרגיל מאוד ארוך, 14 ועוד 3 כפול 2 ועוד 7, את כל זה אנחנו רוצים לעשות מודולו 5. דבר ראשון, נתרגם את כל המספרים מודולו 5. 14 מודולו 5 זה 4. השלוש נשאר כמו שהוא. מספרים שהם קטנים מהן נשארים כמו שהם, כי הם השארית חלוקה. יהיה לנו מנה 0, והשארית תהיה המספר עצמו. השתיים יישאר 2, והשבע הופך להיות 2. זהו, עכשיו כל המספרים שלנו הם מודולו 5. נעשה את החשבון לפי סדר פעולות חשבון. 2 ועוד 2
זה 4, מודולו 5 יישאר לי 4, לכן יש לי 4 ועוד 3 כפול 4. הכפל קודם לחיבור, 3 כפול 4 זה 12, מודולו 5 זה 2. ואז יש לי 4 ועוד 2 זה 6, 6 מודולו 5 זה 1. זהו, נשאר לכם להתאמן ולעשות חשבון מודולרי. לא צריך לבנות לוחות, פשוט לעשות חשבונות. עכשיו נשאלת השאלה, האם השלשה ZN עם חיבור מודולו N וכפל מודולו N היא תמיד שדה? כי אם כן, מצאנו פטנט לבנות שדות סופיים. אז בואו נבדוק את זה. נסתכל על הלוחות שכבר ראינו, של החיבור והכפל מודולו 3, ב-Z3. אז אפשר לראות שחוק החילוף קיים. למה? יש לנו פה טבלאות סימטריות, ולכן ללכת מימין לשמאל או משמאל לימין יצא אותו דבר, גם של החיבור וגם של הכפל. יש לנו גם אדיש, למה? הנה בחיבור 0, 1, 2, 0, 1, 2, זה אומר ש0 אדיש לחיבור, את זה כבר לא צריך לבדוק כי דיברנו על חוק החילוף. ראינו פה ש1 הוא אדיש לכפל, 0, 1, 2, 0, 1, 2, 0, 1, 2, 1 אדיש לכפל. מה עוד אנחנו רואים? אנחנו רואים קיום הופכי ונגדי. איך אני רואה שיש לי נגדי? אני מסתכלת על 0, והנה יש כאן 0, כלומר 0 ועוד 0 שווה 0. ל-0 יש נגדי. מי הוא? 0. מה עם 1? בואו נחפש בשורה שלו, הנה 0. זה אומר שאם אני אקח את 1 ואני אחבר לו את 2, קיבלתי את 0. 2 הוא הנגדי של 1. ומה עם 2? 2, הנה, יש לי גם פה 0. זה אומר שאם אני אקח את 2 ואני אחבר לו את 1, אני אקבל 0, אז 1 הוא הנגדי של 2. לא מפתיע ש1 נגדי של 2 ו2 נגדי של 1, בגלל חוק החיבור, אבל אנחנו רואים את זה בטבלה. מה קורה עם הכפל? הופכי, אנחנו מחפשים רק למספרים שהם לא 0, כי להדיש לחיבור, שזה 0, לא מחפשים הופכי, אלה התנאים של השדה. אז בשורה והעמודה של 0, אני מתעלמת. אני באה ל1, מסתכלת בשורה שלו, והנה 1. מה זה אומר? ש1 כפול מי שפה למעלה, שזה 1, נותן 1. זהו, יש לנו הופכי. מה לגבי 2? הנה אני רואה בשורה שלו את 1. זה אומר שאם אני אקח את 2 ואני אכפול במי שיש לי פה למעלה, שזה 2, אני אקבל 1. אז ההופכי של 2 הוא 2. זהו, לכל איבר יש הופכי. אז במקרה שלנו כאן אפשר לראות שכנראה מסתמן שיש לנו שדה. נשאלת השאלה, האם זה תמיד נכון? מה שאני רואה פה בטבלה הקטנה הזו, זה יהיה תמיד נכון לכל N שאני בוחרת? זה מה שאני רוצה לדעת. בואו נבדוק. אז חוק החילוף בחיבור ובכפל תמיד יהיה קיים. למה? כי תזכרו שאנחנו לוקחים שארית חלוקה. אז אם אני אקח שארית חלוקה ב-N של 7 ועוד 5 או 5 ועוד 7, מה זה משנה? זה הרי אותה תוצאה, כנ"ל לגבי כפל. בגלל שבחיבור ובכפל רגילים יש חוק חילוף, נוכל לבצע את החשבון כך או כך, ואז לקחת את השארית, השארית לא תשתנה. אז אין לנו בעיה עם חוק החילוף. מה לגבי נגדי? בואו נבדוק. תמיד קיים נגדי. למה? אם A שווה ל-0, אנחנו כבר יודעים ש-0 ועוד 0 זה 0, לכן 0 תמיד הנגדי של 0. מה קורה כש-A שונה מ-0? אז בואו ניקח A שונה מ-0 שנמצא ב-ZN, ונבחר את הנגדי שלו להיות N פחות A. רגע, שני דברים צריך לבדוק. דבר ראשון זה שהמספר הזה באמת נמצא בקבוצה, ודבר שני זה שכשמחברים אותו ל-A באמת מקבלים 0, כי זו התכונה של הנגדי. אז בואו נראה שזה קורה. אני יודעת ש-A הוא לא 0, והוא איזשהו מספר בין 1 ל-N פחות 1. לכן כשאני לוקחת את N ומחסרת את A, אני אקבל איזשהו מספר שהוא יותר מ-0, כי אני מורידה 1 ומעלה, והוא פחות מ-N, כי אני לא מורידה 0. ולכן הוא באמת נמצא בקבוצה. ואם אנחנו נחבר ל-A, את N ופחות A, מה אנחנו מקבלים? מורידים את הסוגריים ומקבלים A ועוד N פחות A, ה-A מצטמצם, קיבלנו N. רגע, אבל מה זה N מודולו N? כשלוקחים את N ומחלקים ב-N, מה השארית? 0. לכן N מודולו N זה באמת 0. לקחנו את A, חיברנו N פחות A וקיבלנו 0. לכן זה הנגדי שלנו, והוא תמיד בקבוצה. לכן לא משנה איזה N אתם לוקחים, תמיד יהיה לנו נגדי. עוד V אפשר לעשות על תכונות השדה.
נשאלת השאלה, מה קורה עם חוק הקיבוץ וחוק הפילוג? תחשבו בעינים גדולים, יש כל כך הרבה שלשות לבדוק, שזה יהיה משימה קשה ביותר. אנחנו צריכים משהו שיגיד לנו, יבטיח לנו, שהחוקים האלה תמיד קיימים. טוב, במתמטיקה משהו כזה תמיד נקרא משפט. בואו נראה משפט שממנו נוכל להסיק שחוק הקיבוץ וחוק הפילוג תמיד יהיו קיימים כשנבנה את החשבונות בצורה הזו. מה אומר המשפט? אני לוקחת שני מספרים שלמים, לא משנה מי הם, מאחר ואני לא מוגבלת, לא משנה איזה ZN ניקח, A ו-B שלמים, תמיד זה יתאים. ניקח איזשהו N ב-N, מספר טבעי, וננסח את המשפט הבא. A ועוד B מודולו N שווה A מוד N ועוד B מוד N מוד N. וואו, מה כתוב כאן? רגע, תכף נתרגם. קודם נראה גם את הסעיף השני. הסעיף השני אומר בדיוק את אותו דבר, אבל עם כפל. אז אם נבין מה אומר הראשון, מיידית נבין מה אומר השני. כתוב לי ככה, תחברי מספרים, ואז תקחי שארית חלוקה ב-N. קיבלת מספר. זה יהיה אותו דבר, כמו לקחת את A ולקחת שארית חלוקה ב-N. נקבל מספר אחר, זה כבר לא A. לא בהכרח A. אותו דבר נעשה עם B. במקום לקחת את B, ניקח את השארית חלוקה. קיבלנו שני מספרים. אותם אנחנו מחברים, נקבל מספר חדש. עכשיו אנחנו עושים מודולו N. כלומר, אפשר לעשות חיבור רגיל מודולו N, או לעשות מודולו N על המספרים, לחבר אותם ולעשות מודולו N על התוצאה שקיבלנו. אנחנו עושים כל הזמן מודולו N כדי להחזיר אותנו לתוך הקבוצה 0 עד N-1. אותו דבר יהיה נכון לכפל, אפילו ההוכחות ייראו בדיוק אותו דבר. אבל בואו נראה את ההוכחה. אז אנחנו רוצים לראות את ההוכחה. איך אנחנו עושים את זה? דבר ראשון, לוקחים את A ו-B ומחלקים אותם ב-N. למה? כי אני צריכה לראות מול העיניים שלי את השארית חלוקה. כי זה המספר שלי כשאני לוקחת אותו מודולו N. אז בואו נעשה את זה. A שווה ל-N כפול איזושהי מנה, שזה Q1, ועוד איזושהי שארית R1. לכן, A שווה ל-R1 מודולו N. ותזכרו ש-R1 זה שארית, לכן זה מספר בין 0 ל-N-1. בואו נעשה עם B את אותו דבר, זה NQ2 זאת המנה, ועוד R2 זאת השארית. לכן, B הוא R2 מודולו N. עכשיו נוכיח את הסעיף הראשון. מה זה A ועוד B? מודולו N. אז אני מציבה. במקום A ו-B, אני אציב את ה-A מכאן ואת ה-B מכאן. למה? כי אני רוצה לאתר את השארית, כדי לדעת מה לכתוב במקום A ועוד B מודולו N. אני צריכה לקחת את השארית חלוקה ב-N. בואו נסדר את זה יפה, נכנס איברים דומים, נוציא את N החוצה, נקבל N כפול Q1 ועוד Q2 ועוד R1 ועוד R2. עכשיו דבר אחד אני יודעת בוודאות, כל החלק הזה שייך למנה, לכן אפשר מודולו N לא לרשום את זה. אז אנחנו מקבלים את R1 ועוד R2, אבל רגע, R1 ועוד R2 מודולו N, לא לשכוח שכל החשבון הזה מבוצע מודולו N. אבל מי זה R1? הנה R1, זה A מוד N, ומי זה R2? זה B מוד N. אז עכשיו אני אציב חזרה לכאן A מוד N, B מוד N. המוד N שפה נשאר במקומו. ומה קיבלנו? במקום R1 זה A מוד N, במקום R2 B מוד N, ועל כל התוצאה הזו אנחנו עושים מודולו N. זהו, זה מוכיח בדיוק את מה שהיה לנו להוכיח. איך ייראה סעיף ב'? בדיוק אותו דבר עם הבדל אחד קטן, אנחנו כופלים את המספרים במקום לחבר אותם. אז הנה הצבתי את A, הצבתי את B, פתחתי סוגריים, כינסתי איברים דומים, הוצאתי N החוצה. לכן, אם אני רוצה לקחת מודולו N, כל החלק הזה מתחלק ב-N, הוא לא משפיע על השארית. מי משפיע על השארית? R1 כפול R2. אבל מי זה R1 כפול R2? R1 כפול R2 זה בדיוק A מוד N כפול B מוד N. ועל הכל, על כל המכפלה עושים מודולו N. לכן נשאר לי בסוף מודולו N. וסיימנו להוכיח את המשפט. מה זה אומר לי? אני הרי לא הוכחתי פה את חוק הקיבוץ ולא הוכחתי את חוק הפילוג. מה כן הוכחתי?
שזה לא משנה מה עושים קודם. לכן, מאחר וחוק הקיבוץ קיים, אני קודם אפעיל את חוק הקיבוץ, ואז אעשה מודולו. או אני יכולה לעשות קודם מודולו, ואז לקבל את התוצאה המתאימה. אותו דבר עם חוק הפילוג. מאחר ואני יכולה לעשות את חוק הפילוג בהתחלה, ורק בסוף לקחת את השארית, יוצא לנו בדיוק אותו הדבר. לכן, מאחר ואין הבדל מה עושים קודם, לפי המשפט שהוכחנו, אין הבדל אם אנחנו קודם נממש את השארית ואז נעשה חוק הקיבוץ, או קודם נעשה חוק הקיבוץ ואז נממש את השארית. וכנ"ל לגבי חוק הפילוג. אז את החוקים האלה כבר יש לנו, גם בחיבור וגם בכפל. בואו נראה רגע דוגמה כדי שנראה איך זה עובד. אני מסתכלת על 7 בריבוע ועוד 8 בריבוע, מודולו 5. אז אני יכולה קודם לעשות חשבון רגיל ואז לקחת מודולו 5. כמובן שאני צריך להתעסק עם מספרים קצת יותר גדולים. 7 בריבוע ועוד 8 בריבוע, זה 49 ועוד 64, ביחד הם 113. עכשיו נעשה מודולו 5, מה נקבל? נקבל 3. אפשרות אחרת היא לעשות קודם מודולו 5 ואז לעשות את החשבונות. זה מה שהמשפט אמר לנו. מה זה אומר? זה אומר שאני לוקחת את 7, עוברת למודולו 5 זה 2, 8 מעבירה למודולו 5 זה 3, ועכשיו אני מתחילה לעשות את החשבונות. 2 בריבוע זה 4, 3 בריבוע זה 9, אבל מודולו 5 גם הוא 4. 4 ועוד 4 זה 8, מודולו 5 זה 3. והנה קיבלנו באופן לא מפתיע את אותה תוצאה. רגע, זהירות, על החזקות אנחנו לא עושים מודולו. למה? כי מה המשמעות של 7 בחזקת 12? זה לכפול את 7 בעצמו 12 פעמים, אין לזה שום קשר למודולו 5. והנה תסתכלו על הדוגמה הזו. 7 בריבוע אמרנו 49, 49 מודולו 5 זה 4. מה קורה כשנחשב 7 בחזקת 12? עכשיו ממש לא משתלם לנו קודם לחשב 7 בחזקת 12, אין לי מושג כמה זה, ואז לעשות מודולו. אנחנו נעבוד בפטנט השני, נחשב לפי המודולו. אז 7 בחזקת 12 זה בעצם 7 ברביעית בחזקת 3. אבל מה זה 7 ברביעית? זה 7 בריבוע כפול 7 בריבוע. 7 בריבוע אני כבר מכירה, זה 4, הרגע חישבנו, לכן יש לי שם 4 כפול 4. 4 כפול 4 זה 16, מודולו 5 זה 1, 1 בשלישית נותן 1. אז לכפול את 7 בעצמו פעמיים, או לכפול את 7 בעצמו 12 פעמים, מודולו 5 לא בהכרח ייתן את אותו דבר. אז לא לקחת את החזקות חס וחלילה, לעשות עליהם מודולו, ולחשוב שקיבלנו את אותה תוצאה. אבל משתלם לנו לעשות קודם מודולו, ואז לעלות בחזקות הגבוהות. נשאלת השאלה, מה קורה עם ההופכי? האם תמיד יש לנו הופכי? זה הדבר, התכונה היחידה של השדה שאנחנו עדיין לא סגורים לגביה. אז בואו נחשוב שנייה. נזכר בדוגמה שראינו לא מזמן. 4 כפול 2 מודולו 8 נותן 0. נניח לרגע של4 היה הופכי מודולו 8. מה זה אומר? היה איזשהו מספר, לא משנה כרגע מי הוא, שאם אני כופלת את שני האגפים של המשוואה, 4 כפול ההופכי שלו היה נותן 1, אז בצד הזה הייתי נשארת עם 2. בצד השני, 0 כפול משהו היה נותן לי 0. אז הייתי מקבלת 2 שווה מודולו 8 ל-0. זה לא נכון, כי כשלוקחים 2, מחלקים ב-8, השארית היא לא 0. השארית היא 2. המנה היא 0, אבל אותי מעניינת השארית. קיבלנו פה איזושהי סתירה, זה לא יעבוד. חוץ מזה, יש לנו עוד דרך לוודא שהדבר הזה לא מתאים לנו. זוכרים את המשפט? בשדה, A כפול B שווה 0 קורה אם ורק אם A0 או B0. ותראו מה קיבלתי פה. 4 שהוא לא 0, 2 שהוא לא 0, כפלתי וקיבלתי 0. זה לעולם לא יכול לקרות בשדה. לכן, 8, כשאין שווה 8, מאוד בעייתי. זה יקרה לא רק עם 8, עם כל מספר פריק זה יקרה. למה? מאוד פשוט, כי אם אין הוא פריק, מה זה אומר? זה אומר שיש לי שני מספרים, בין 1 ל-n, לא 1 ולא n, קטנים ממנו. רגע,
אבל אם הם קטנים ממנו, הם נמצאים ב-Zn, נכון? מה זה Zn? כל המספרים מ-0 עד n-1. אז שני המספרים A ו-B האלה, שמכפלתם תיתן לי את n, נמצאים בקבוצה שלי. ולכן, כשאני אכפול אותם, מה יקרה? אני אקבל את n, אבל n מוד n כבר אמרנו שזה 0. זהו, קיבלנו סתירה למשפט הזה. A כפול B שווה 0 בקבוצה, כאשר A ו-B הם לא 0. זה לא יכול לקרות בשדה. אז עבור n עם פריקים, יש לנו בעיה. אז אין מה להגיד. n חייב להיות ראשוני. טוב, אבל נשאלת השאלה, אם n ראשוני, עכשיו מובטח לנו שדה? אנחנו נראה בשיעור הבא שכן, ולכן יהיה לנו פטנט לייצר שדות סופיים, אבל כש-n הוא ראשוני. שזה גם מנחם. יהיה לנו שדות סופיים עם מספרים ראשוניים, אבל לא רק, גם על זה נדבר. כל זאת בשיעור הבא. תודה רבה לכם.